מה נשמע צדיק? שלום. שלום, שלום. שמי שמואל אקשטיין. אני במקום הזה, בהפגנה, כבר שנה. ב-15 בפברואר חיה בדיוק שנה שאני פה. בראשון, שלישי וחמישי, מבערך, מ-7 בערך עד 9 בערך. היום קצת יותר מוקדם. ואני חושב שאני בכל ההפגנות, אני הכי קיצוני מכולם. הייתי בהרבה הפגנות, גם בתל אביב, גם בירושלים, אבל דורשים כל מיני שטויות להחליף ממשלה וכל מיני דברים כאלה. אני חושב, דרישה ראשונה של כל ההפגנות צריכה להיות תלייה, גרדום ותלייה, שהם המנהיגים שלנו, זה פושעים נגד אנושות, יותר גרועים מהיטלר. היטלר הרג עם זר בשבילו. ואלה הורגים את העמים שלהם בכל העולם, אותה חרא. לא רק שלנו, בכל העולם, גם אירופה, אמריקה, קנדה, אוסטרליה. הם זריקות, זריקות זה חלק. בשביל זה המציאו את הזריקות האלה, חיתונים, כדי להרוג כמה שיותר אנשים. 50 מתי? רוצים לדלל כמות אוכלוסייה בכדור הארץ. ומי שנשאר בחיים, להפוך לביו-רובוטים. זו המטרה שלהם, בונים סדר עולמי חדש. לפי דעתי יש שתי דתות מזויפות, זה מרקסיזם וסטניזם. היום לצערנו על העולם שולטים סטנים, הם מאמינים שיש אלוקים בשם סטן, והוא עוזר להם לבנות סדר עולמי חדש. בונים סדר עולמי חדש. יישאר בכדור הארץ 300 מיליון אנשים, ש... הופכים אותם לביו-רובוטים. אני לא רוצה להיות עבד שלהם וביו-רובוט שלהם, אפילו שאני אשאר בחיים. אני מעדיף שהם יחרגו אותי מאשר להיות עבד שלהם. בגלל זה אני פה. ופה עשו לי בעיות, משטרה עשה לי כמה פעמים בעיות, בשביעי בדצמבר, פעם אחרונה, בשוטר, צילם הכל, התחיל לאיים לי, אמר שכך, ככה זה פליירים שכך, הוא צילם גם פליירים שלי, אחר כך אמר שזה חסתה, אתה צריך לצאת מפה. אני אמרתי, בכוח אתם יכולים לחוציא אותי, בעצמי אני לא יוצא. כנראה שבכוח הם לא רוצים, הם רוצים לעשות חוק, שאנחנו חיים במדינה דמוקרטית, כאילו שיש פה דמוקרטיה. ואין שום דמוקרטיה. המדינה הזאת הייתה מדינה טוטליטרית, מיקום המדינה, מיקום המדינה. אתם זוכרים מה זה היה ילדי תימן? מי עשה את זה? אם אני שואל שאלה כזאת, מי עשה את זה? כולם אומרים, זה מישהו שלטון או משהו כזה. אני אומר, יש שמות, צריך להגיד תמיד, להגיד שמות. מי היה בראש? בן גוריון, ויצמן ופרס. וכן... אתם חושבים שהם לא ידעו מה הם עושים? אז חלק מכרו לאימוץ, וחלק מילדים האלה שחטפו מכל העולים החדשים, לא רק מתימן, וגם מארצות אחרות חלק. וחלק עשו לנישואים, לנישואים ביולוגיים, זאת אומרת, כמו בדוקטור מנגלם, כמו שעכשיו עושים. עכשיו נישואים האלה, הם לא מסתירים את זה, אומרים שזה נישואים, שזה נישואים. זאת אומרת שזה כאילו, זה נורמלי, נורמלי לעשות ניסויים על אנשים. זאת אומרת, כל הרופאים בעולם הפכו לדוקטור מנגלה. כל הרופאים בעולם זה רופאים של דוקטור מנגלה. ואני עוד פעם חוזר, זה יותר גרועים מהיטלר. זה שהיטלר רק עם זר בשבילו, הם חורגים את העם שלהם. אתה רוצה לשאול משהו? כן, כי יש לנו כבר הרבה שנים שאנחנו נשחק עם זה, עם העניין של השקר ושל הקורונה. יש לך כמה דוגמאות של אנשים שאתה מכיר בעצמך, שמשתנים לפני החיסול ואחרי החיסול. אתה ראית עצמך דוגמאות של אנשים שקצת אחר, כאילו כמו אחרי... אני לחגית אמת, אני לא ראיתי. אבל אני יודע שלמשל אחותי, באמריקה, היא עשתה חיסונים.
כן. ותתחילו עין אחת לא אחרי זה. זה אחת של ה... כן. עין לא רואה בכלל. זה אחת של האופות הלוויה שיש הרבה לאנשים. זה עוד אחת דוגמה, כן. תוצאה של... של החיסול, אמת, אמת, אמת. למשל, יש המון דוגמאות באינטרנט, זה המון דוגמאות. אמת. ילדה אחרי חיסול, למחרת מתה. נכון. ילדה ב-13, למחרת מתה. אומרים שאין הוכחות, אין הוכחות. אין הוכחות, כן. שזה חיסול, בגלל חיסול. זה רק דוגמה אחת, מיליונים דוגמאות כאלה, באינטרנט, יש הכל. ואתה גם, אתה גם מרגיש את זה כמו, יש לך רגש אווירה אחר שתחלו עם כל התהליך של החיסונים, יש לך רגש שכאילו כמו, שכאילו כמו יש אווירה אחר, שיש כאילו כמו, שאתה רואה ברחוב על פנים של אנשים, את המצב רוח של אנשים, את אתה... יש אנשים שתומכים בי, יש. אבל זה מיעוט, להגיד אמת זה מיעוט. זה מעט, כן, כמו אצלנו, כן, כן. או שבמסכות... כולם עושים חיסונים, רוב זה מסתכלים בטלוויזיה, טלוויזיה שוטפת מוח. אמת. טלוויזיה, רדיו, עיתונים, זה עושים זומבי מה... אני יותר... מתחילים לעשות זומבי מגיל כזה. מגיל קטן. מגיל קטן, גן ילדים, אפילו יותר מוקדם, מתחילים לעשות זומבי. אחר כך 12... 12 שנות לימוד בבית ספר, זה גם עושים זומבי. זה תזכיר לי את השיר של פינק פלויד, אם אתה מכיר את זה, של... של... Breaking the Wall, כן. אז מגדירים ב-12 שנה, מגדירים בראש כל מיני שטויות. אמת. אין הבדל בין בן ובת, זה אותו דבר, בן ובת. כן, אתה קורא טרנס-הומניזם, טרנס-ג'נריזם, כן, נכון, נכון. יש 300 סוגים של מין, 300 סוגים. בשוטלנדיה עכשיו קיבלו חוק, שילד מגיל 4 יש לו זכות לבחור מין. נכון. הוא נולד עם זין, אבל הוא רוצה להיות ילדה. ואחר כך, אבל מה עושים? לפני זה עושים. יום אחד כולם חייבים לבוא לבן ילדים עם... עם שמלה. שמלה, כמו נשים. ולמחרת כולם בנים עם מכנסיים כמו גברים. כן. וככה משתנים כל יום. שהם מבלבלים, מה הם? אתה אומר, מגיל 2-3 הם כבר מתבלבלים, אתה אומר? נכון, אמת, אמת. אתה רוצה, לא, יש לך זין, לא, אתה רוצה להיות ילדה. כן, כן, אני רוצה להיות ילדה, כן. למה כל כך הרבה הומואים עכשיו? בגלל זה, בגלל שמסבירים בכל כלי תקשורת, מבית ספר 12 שנה, ודאי שהם מבלבלים את המוח. הם מתחילים להזדיין מבית ספר גבר עם גבר, אישה עם אישה, ומתרגלים לזה. ובסוף הכל, איפה הסוף? ואתה גם מסכים אותי, כמו שזה מצב, שהתוכנית בינלאומית, התוכנית, מה שאנחנו יודעים, נכון, את האנשים שאחורי ותחת המסך, אני לא רוצה להגיד את זה בפרסיה, כי כמובן פה ביוטיוב, כי יש היום הרבה חסימות על כמה מילים ביוטיוב, אז אני צריך להיזהר על המילים שאני משתמש, אבל הקבוצה האלה שהם שולטים, אתה מסכים אותי שהם, כאילו כמו בתכלס, רוצים לדרדר אותנו למצב שאנחנו בלי, איך רואים את זה, כל החוקים שאלוהים נתנה בן אדם, שהם רוצים לוותר את זה, כמו שאתה אומר, הם עובדים של השטן, הם עובדים של הסיטרא אחרא, כן? שכל התוכנית כדי הופכת את כל האנושות לבסת הגשמית, בסת הפיזית, לביוג'נטיק רובוט, תכלס, ובסת שני, כאילו, בסת שני אנחנו רואים על המצב... בתמונה הזאת, סתכל, כן. תוצאה... בשעת שני כאילו כמו מורלית, בנפש. לאנשות מראש. כן. זה מה שהם רוצים לעשות לכל האנשות, מה שישאר בחיים אחרי חיסונים. כן, כן, אמת. אמת, אמת, אמת. יש איזה משהו חשוב שאתה רוצה להגיד בתור מסר לאנשים, לסופים שלנו בבית. אתה רוצה להגיד לסופים שלנו כאילו...
איזה מסר אתה רוצה להגיד להם כדי להיזהר? מה הם יכול לעשות עכשיו, עכשיו רגע? להיזהר זה אחד משמעי שלא לא שום לעשות שום כיסון. אמת. להשתדל בלי מסכה, למשל אי אפשר בלי מסכה, אם אתה רוצה בסופר נניח להיכנס, לא נותנים לך להיכנס, אתה חייב מסכה. כי יש את החומר בפנים המסכה, זה נקרא... זה חומר סוג של ברזל, זה סמות מסכן, כן, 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 כן. אמת, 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 אמת. גם הכימטריילרים שמפזרים את כל מיני חרא בלי... כן, זה גם כאילו כמו שים את הרע לפי התאוויר, אבל גם חוסמים מה שיהיה בדרך, בתכלס. יש לנו שיעורים פה בערוץ שלנו, גם על עניין של ניבורו, פלנט אקס, שזה מקרף ל... מקלקלים הכל במיוחד, תרופות מקולקלות, אמת, רפואה מקולקלת, אמת, אדמה מקולקלת, הכל מקולקל, הכל... שאין שום דבר טבעי כבר, כאילו, יעני. כן, כן. הם הורסים את הטבע, את הבריאה... קשה למצוא משהו טבעי, כן. נכון, אמת, אמת. יש כזה, מדען. בישראל, יובל חרלי. כן, מכיר, כן, כן, כי אני גם ראיתי הרבה. חרה מחרלי, אין חרה יותר גדול בעולם. כן. בישראל פה, חרה הזה, הוא מקבל משכורת ממיסים שלנו שאנחנו משלמים. אמת, אמת. שעכשיו זה דור אחרון של הומו סאפיינס. זה דור אחרון, אנחנו דור אחרון של הומו סאפיינס. כן, כי בתכלס מה שהם עושים עם ה-mRNA, עם ה-mRNA, ה-mRNA זה נקרא וקטור RNA, זה כאילו כמו שליח RNA, בדיוק, וכל בעל חי, כל שורת חי, יש לו RNA, חוץ מחיות, רק את התמנון יש לו גם RNA, השאר של כל בעל חי יש לו DNA. RNA בגלל יותר פרימיטיבית מ-DNA, כותף על DNA, אתה רק יכול כותף. זה חשוב, זה חשוב, משנים את הגנטיקה. זה מה שאתה כוון כאילו כמו בדור האחרון של הומו סאפיינס בתכלס, כאילו. כן. דור האחרון, שמי שאחר כך יעשו מילדים שלנו, מנכדים שלנו, יעשו ביו-רובוטים, מה? נכון, כי הזמן האחרון היה הרבה לידות של אנשים עם... הרבה יותר נוראים אני ראיתי באינטרנט, ברוסית אני ראיתי. יקטרינה קוולנקה. כן. יש לה כמה קווים ביוטיוב. היא מסבירה מצוין מה מתרחש. יקטרינה קוולנקה. קוולנקה, אוקיי. אולי טוב שים את זה גם בתוך... תפרסם אותה ביוטיוב. היא מסבירה ברוסית, כן. מה מתרחש. זה משהו נורא, מה שגם... מתכוונים לעשות עם אנשות. כן. יש שחכם היה מעולם עתיק, היה דיוגן. דיוגן היה פילוסוף ביוון. כן, כן. דיוגן. הוא אמר שאסור להתערב לטבע שהשם ברא, אסור להתערב בכל מיני שטויות. כבר לפני אלפי שנים הוא אמר את הדבר הזה. אמת, אמת. אתה מבין? כן, כן. היו חכמים, לא, היו חכמים גם ביהדות. הלל הזקן. הלל הזקן חכם מחכמים. הוא אמר, אם לא אני, אז מי? אם לא עכשיו, אז מתי? אם לא אני, אז מי? זאת אומרת, אנטי-פטליזם. זאת אומרת, השם נתן לנו סכר כדי להילחם נגד חרא. זה משמעות. ונצרות, גורמת לפטליזם. כן, אוקיי. זאת אומרת, צריך רק להתפלם, והשם נתן לך. אם הם מאמינים גם שיש שטן, שהוא עוזר כאילו, שאלוקים יחד עם שטן, אז... כל מיני שטויות. כן, אמת, אמת. רק אם אתה אמת. רק להתפלל, אסור משהו לפעול, אתה מבין? זה פטליזם. כן. זה אנטי-פטליזם. הוא אמר, אם לא אני, אז מי? אם לא עכשיו, אז מתי? אשריך, אמת, אמת. גילה לפי דעתי ביחדות חכית חם מכולם. גילה זה כן, אמת. והיום כל ההלכה, כמובן, רוב של ההלכה, על פי ליל הזקן.
אשריך צדיק, וכאילו כמו שאתה גם מסכים אותי שכל העניין של הוקטור RNA, השליח RNA, זה כאילו כמו העניין שכדי הופך בני אדם לשורה אחרת, לשורה יוצר אחר בתכלס בסוף דבר. אפילו שכולו ימות, הוא ישתנה, כן. אמת, אמת. כל מיני, מצילים, מציל ריח מהם, מי שעשה חיסונים. נכון, נכון. את האור שלהם משתנה, זיהומים באור, אני רואה הרבה אנשים בזמן האחרון, אם אתה נכנס ברכבת או קומות, אתה רואה הרבה אנשים זיהומים אור, יותר צבע אדום בפנים. שלום, שלום. אז כאילו כמו אתה רואה את זה, כאילו כמו בזמן האחרון, כאילו כמו יש את השינוי, נכון? זה במצב בריאותי של האנשים. אני לבשל, כי למדתי רפואה, ואני בתכלס, אני נכנס ברכבות, באוטובוסים וכו', ואני רואה את הרוב של האנשים, אני רואה את השינוי באור שלהם אפילו. את השינוי אני רואה, את השינוי בפנים. ובן אדם שלומד רפואה, הוא יודע, הוא רואה את השינוי בכללי, ואני רואה את זה עכשיו ברוב של האכלוזיה, וזה מפחיד אותי, אבל בסד שני, סוף דבר יש סוג של בירור אחרון, אני חושב גם, בסד שני, כאילו, זה חלק של התוכנית. תוכנית שכבר קיים מ-2017. שלמת? כן, שלמתי את זה. ובעזרת השם... אני רוצה לך לדיוק משהו. זה שרף לפני כמה ימים עשיתי, שרף אחרון. ונו, ביבי... קצת בובה של אויב העם, אבל שרת הזה, האחרון, ועד של 300, ועד של 8, או ועד של 2. זה אני רוצה להסביר. זה ספר, נקרא ועד של 300, נקרא זון קולמן. אוקיי. ואני, כמה שאני הבנתי, כי אינטרנט וכל מיני חוקרים שחוקרו את הקשר נגיד לשוק, כיוונתי יותר מדויק, שיש או שמונה או שתיים, אפילו שתיים, שני אנשים, אנשים במרכאות, שולטים על כל העולם. אמת, אמת, כן. אני אסביר לך מי הם. הקלאב של 300, כמו שקורה באנגלית, הקבוצה של 300, זה ידוע. כן, כן. בכבוד, בכבוד, תמשיך, סליחה. לפי דעתי, עזר להבין את זה, דווקא קיסינג'ר, כן, נכון, נכון. מי ששולט על הכסף, הוא שולט על כל העולם, כך הוא אמר. אבל הוא שכח להגיד שכסף, מילה כסף, צריך לקחת במרכאות. זה לא כסף, זה נייר. דולרים, רובלים, שקלים, זה לא כסף, זה נייר שאנחנו משתמשים. אמת, אמת. הרמאות. כסף אמיתי זה מה ששוק חופשי בחר לתפקיד כסף. מתכת יקרה, זהב, כסף ונחושת. אמת, כן. כל בנק מרכזי, אפילו בנק לא פרטי, זה כבר שקר, כל בנק מרכזי. אבל בנק מרכזי, בנק פרטי, כמו פדרל רזרב, זה בנק פרטי. זה בנק פרטי, נכון? נכון, זה לא חלק של המדינה של ארצות הברית בכלל, נכון? אין גוף מדינה, נכון, נכון. יש כמה בעלי מניות, אף אחד לא יודע בדיוק כמה יש. אמת. אבל יש כמה בעלי מניות עיקריים, 8 או 10, גם אף אחד לא יודע. אבל מה שבטוח שיודעים, יש שניים בעלי מניות הכי עיקריים. זה רוקפלר ומורגן. כן, אמת, כן, נכון. רוקפלר ומורגן. נכון, אמר אמת. ושני אנשים האלה, לפי דעתי, שולטים על כל העולם. נכון, נכון. זה ועד, מה שאני קורא ועד. הוועד של שתיים, ושל שמונה, ושל שניים. יפה, יפה. ועד של שניים. יפה. אני חושב שיכול להיות שאני ראשון בעולם, הבנתי את זה. ששני חרות שולטים על כל העולם. אתה הראשון שאני עושה פה רעיון, הראשון שאני עושה רעיון, שכן אומרים את זה ברעיון שלי. אתה הראשון. אני חושב שיש חוק. אבל... כן, שדיק? חוק היסטורי, היסטורי, אובייקטיבי, כמו שמרקס אמר, יש חוקים אובייקטיביים. נכון. יש חוק יחיד אובייקטיבי, זה דג מסריח מראש. נכון, וואי, וואי, אמת, אמת. תמיד צריך לשאול מי הוא ראש, מי הוא ראש. והראש. מי הוא ראש של ישראל. ואם אתה רואה את הראש, אתה רואה את כל... נכון. מי הוא ראש של ישראל. זה בנט והרצוג. הרצוג עכשיו אביסי, נכון. הרצוג, כן, נכון, נכון. בנט והרצוג, הם ראש. אמת, אמת. היו ביבי וריבלין, כן? ביבי וריבלין. אז קודם כל צריך
צריך להאשים ולהעניש את הראש, להתחיל מראש. הכל אחר הופך לחרא. אם ראש חרא, הכל הופך לחרא. אמת. פסיכיאטריה זה מזמן חיית מדע של פשע, מדע... אמת, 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 נכון. חשבתי זה היום דווקא, שאתה אומר את זה היה במחשבה, היה יופי, יופי. חטפו ילדי תימן, כן, ילדי תימן בשנות 50 בחוצפה, לא היה חוק. אמת. מה, אתם חושבים שבן גוריון ווייסמן ופרס לא ידעו על זה? אמת. וכן ירדנו על זה. בגלל שרוטשילד אמר להם, עליהם עומד רוטשילד. רוטשילד אמר להם לעשות זה, וכן עשו. מבצעים את הפקודות. וואו. ב-1960 קיבלו חוק, חוק נאצי. נורנברג? נקרא חוק הנוער. אה, כן, כן, סליחה. איזה שנה? 1960. אוקיי. קיבלו חוק. אוקיי. כנסת קיבל חוק, חוק הנוער. לפי חוק הזה, פקידת סעד, סמכויות של פקידות סעד כאלה, שאין לאלוקים. אין לאלוקים סמכויות כאלה. מה שאתה אומר זה חוק. בבית משפט שופטים, פוחדים מהם בפחד מוות מפקידות סעד. ובוחרים לתפקיד פקידות סעד כל מיני חצי גבר, חצי אישה תמיד. שהם שונאים את כל העולם, שהם כאלה... אמת, אמת, אמת. הם שונאים את כל העולם. בגלל זה כל הפקידות סעד כאלה, חצי גבר, חצי אישה. יש עניין גם של ביל גייטס עצמו, שביל גייטס עצמו, אנחנו... ביל גייטס יכול להיות גם חצי גבר. הוא לא באמת זכר, זה עניין שידוע. פשוט הוא מכסה את זה, הילדים שלו, רואה אותם, לא שלהם. אשתו דומה לגבר. אמת, אמת. זה אותו עניין של מישל אובמה, שהיא גם במעבר שלה היה... מישל. נכון, נכון. הם שונים את כל העולם בגלל ש... נכון, הם שונים את הבריאה של הקדוש ברוך הוא. כן, כן, ילדו, מפלצות כאלה. אמת, אמת. הם שונים את כל העולם בגלל... אמת. הם שונים כל העולם להפוך לחרא הזה. נכון, ואז יוריד עוד יותר מהאחוזיה, זה גם אחד של הרעיונות של, אם אתה מכיר אותו, אלברט פייק, אם אתה שומעת עליו, אני פשוט בבטרי הסלולר נמוך, אז אני חייב להשיק אותו מעט, אבל אתה מכיר את אלברט פייק? אלברט פייק, הוא היה דרגה 33 בבונים חופשיים, הוא היה הכי גבוה, בזמנו הוא היה אחד של האלופים של הקונפדרציה של ארצות הברית במלחמת הסיבילית והוא כתב בספר שלו שרוב של הבונים חופשיים חייבים ללמוד עד דרגה רביעית הם חייבים ללמוד את הספר הזה שפשוט אומר בפרשיה צריך להוריד 90% מהאכלוזיה של העולם כרגע אנחנו חושבים בעצמנו אם אנחנו קח את כל התושבי של כל העולם אפילו אם אתם כל בן אדם בעולם ריבוע מטר אנחנו אפילו לא נגיע למצב שאנחנו יתמלא חצי ארץ ישראל אפילו וכמה קטן ארץ ישראל אז אם אנחנו שונים את הסוג